הפרשת חלה, מצווה שעוסקת בחלוקת בצק לכהנים בבית המקדש. אין היום כהנים או בית מקדש, אבל יש לא מעט נסיבות רווקות והרבה נשים שמחפשות תוכן למפגש ביניהן. כאן מבטיחים להן סגולה לבריאות, פריון וזוגיות, וגם הנאה בזכות המדריכות הכריזמטיות, רובן חוזרות בתשובה שסוחפות את המשתתפות. השאלה אם זו רק פרנסה עבורן או גם שליחות לקרב את הנשים החילוניות לדת. ליה ברמוביץ' יצא לבלות. מערכת הגברה שלנו, המוזיקה עובדת? בכל מקום, כל הזמן, יש לכולנו מגדול ועד קטן, יש אלוהים, אחד גדול, הוא לחלות? זה לחלות. עוזר לחלות, זה חסק ולכל הרחוב של הרלמות על הראש. זה, ככה שלא לשמח. קערה ונטש, אני לא אשכח. סימטורה שכבר מתורגלת. בכל ערב היא נוסעת למפגש נשים אחר. הפעם זו מסיבת הרווקות של דניאל. הריקודים הם רק חימום לאירוע המרכזי של הערב, הפרשת חלה, טקס שמבוסס על אחת משלוש המצוות שמוטלות על נשים, לצד הדלקת נרות ושמירת נידה. דווקא המצווה הזו הפכה בשנים האחרונות ללהיט החם בערבי נשים סגורים. אז יש לנו פה את הקמח, בואי צדיקה, השם ישמור אותך. עשרות נשים, רובן חוזרות בתשובה, מנהלות את הטקסים האלה, שמקורם בהעברת מעשר, תרומה, לכהנים בבית המקדש. עבור כל אירוע הן גובות בין מאות לאלפי שקלים. אנחנו מתחילות ללוש את הבצק. ובזמן הזה אנחנו מבקשות בקשות. רוצה שככה לברך את הנשים? בא לך? לא יודעת, בהצלחה. שבעזרת השם, כולכם, תמיד יהיה לכם חיוך על הפנים. שתמיד יהיה לכם שמחה. ילדים, זה שמחה. ילדים. יש קלטיה ויש קלטים לא שמחים. אז אמרנו, נעשה משהו אחר. לקריוקי התחלנו, ולדיסקוטקים יצאנו, ופאבים כבר שתינו. אני חושבת שהטרנד הזה נובע מהצורך של האנשים, קודם כל להרגיש שייכים למשהו. שאישה שעומדת להתחתן אומרת לערוס שלה, אני הולכת לעשות בשבילך הכל, מא' עד ת'. אתה תעשה רק את הת'. תשטוף את הכלים, תבריק את הסירים, תכין שעון שבת, אז תשרוף לי את המחבת. תשטוף, תנקה, תקרצף, תאבק, תמרק, את הטלפון לפני שבת, תנתק. בנות יקרות, מי לא הייתה בהפרשת חלה? ומיכל סלאם חורשת את הארץ עם קמח ונפה. אתמול באשקלון, מחר בבת ים, והיום ביהוד.